מה מוכרים לי סמים? נלך בדרך הקשה, נסניף דאודורנט. שלום, את התיק בבקשה. התיק? כך. מה הוא מסתכל שם? רק שלא יגע לי בחומר. יש לך נשק? נשק? גנוב? איפה אני אשיג נשק? בקושי סמים אני מצליח להשיג. כי איזה פינה מגניבה, גאון מי שחשב על הפינה הזאת. בונה אחי, יקר החרא הזה, נראה לי עדיף לקנות סמים אצל חמיד. שאלה, אתה צריך את זה? מה היא רוצה? מה כבר עשיתי? לכי מפה. טוב, נמשיך. פינה חדשה. בואנה גאונים כל האנשים פה, איזה פצצה שמו פה באמצע. בואו נראה אם יש חיבור בינינו. יאללה. גנוב. אנחנו זזים אותו דבר. צריך משהו? מה היה מתערב? אנרגיה. בדיוק הפריע לי לכל הזמן. טוב, נוותר, נתפוס אותה ביציאה מהחנות.